בדרומה של העיר, בשכונה של צניעות, בדירה ישנה וספוגת עתיקות, ברחוב מלוכלך בין חנויות של בגדים, בין יוצאי ארצות אפריקה לצדיקים חרדים, בקרבה אל הים, בלחות מירבית, ברוח קלה, באווירה מזרחית, נמצאת הדירה בהדרמה גדולה, ונוגעת במי שמעז לבקרה. ביום של עצבות היא תציע כתף, תעטוף ברכות, את המכאוב תלטף. אם נקלעת לכאן, מצאת מנוס, אך ראה היזהר, פן הדרמה תנגוס. אם פוטרת, הושפלת, נעזבת או לא, תתפנק, תתנחם ותשוב עוד לבוא. הדירה מרגיעה, מרפאת וקסומה. אם הגעת לכאן, עוד תחסיר פעימה. תיבלה לשלווה שאנשיה חולמים, תירדם לחלום של שמות אלומים. בין כיבוד למשתה, בין מנחה לשינה, עוד תושיט יד דורשת לשגרה ישנה. כששכנך השוכן בקרבת חדרך יתעורר בבהלה וישמוט השמיכה, תאזין בשקיקה לסיפורו הלילי, תמלמל לרצפה מכאובו כמו שלי. וברגע הזה הזריחה ברשתית, עד כמה יפה, כך מחזורית. בזו הדירה נותרת תמיד, לעד שערה ושכחת העתיד.